בוקר טוב, קהילת נחלת ישוע, אנחנו שמחים להיות אתכם גם הבוקר הזה, בוקר מיוחד, אנחנו נמצאים בסוף חודש ואנחנו רוצים לזכור ששבוע הבא כבר הילדים חוזרים לבית ספר, אז נתפלל על עבורם גם ותנו להם את התמיכה, כי באמת יש כאלה שעולים לכיתה א', יש כאלה שממשיכים ללמוד, אבל אנחנו לא יודעים אם זה יהיה כרגיל או שהם ימשיכו בזום או איך זה יתנהל בכללי. אז אנחנו נתפלל לאדון ונזכור שהוא בשליטה, ובאמת הוא יודע את כל הזמנים ומה הולך לקרות. כמו שכן גם קיבלתם הודעה מאיתנו, אנחנו רוצים להתפלל השבוע בשביל הקהילה בסדרות, שלא מספיק שהם סובלים מהרקטות וההפצצות, גם מהקורונה, וגם כעת יש להם בעיה עם מתנגדי הבשורה במקום, באזור. אז אנחנו רוצים להתפלל, לתת להם את התמיכה שלנו, ובאמת שהאדון יחזק אותם ויתן להם חוכמה איך להתנהל בזמן הלא פשוט הזה. לגבי שבוע הבא, בבקשה תהיו מוכנים, כי אנחנו נעשה את סעודת האדון, אז תכינו כוס, מיץ או מים, משהו סימבולי, ולחם, כדי שבעצם נוכל להשתתף ביחד ולהתחבר בסעודת האדון ביחד. אז אני באמת רוצה להתפלל, לברך אתכם ונעלל את האדון ביחד. אבינו שבשמיים, אני מודה לך על זה שאנחנו יכולים להתאסף בצורה וירטואלית ולהיות באותו זמן כולנו ביחד תחת הנוכחות שלך. אנחנו מתפללים על הנוכחות שלך, על הברכה שלך, ואנחנו רוצים להעלל את שמך. תברך בבקשה את האספה הזאת, תן לרוח הקודש ולהיות איתנו, למלא אותנו ולהתמלא מהדבר אלוהים היום. תברך אותנו להמשך השבוע, אנחנו מתפללים עבור הילדים שבאמת מתחילים את שנת הלימודים, תן להם את השלווה, את החוכמה ואת השלום שלך איתם. תברך את הקהילה בסדרות שצריכה את התמיכה שלך יותר מתמיד כרגע, ואנחנו עומדים ביחד איתם. ואנחנו מודים לך שאתה איתנו ואתה תמיד בשליטה, אדון. בשם ישוע המשיח, אמן. אז כן, אנחנו רוצים לעבור בעצם להלל, ואור תיתן לנו היום את המסר על הפרק י' פרק 10 מספר דניאל. בוקר טוב, קהילת נחלת ישוע. אנחנו שמחים שאתם מצטרפים אלינו הבוקר הזה. בואו נעמוד ביחד, אם אתם יותר נוח לכם לשבת. ונקדיש את הזמן הזה לאדון בשירה. אז תודה.
אתה לא משתנה לעד הדור, לא משתנה. בוא נשיר, נחז על החיים. כשרי יבואו ארוחות וגם גלים גבוהים, אנחנו בטוחים שגם הם יעבו. איתך אנחנו מתנו, איתך אנו קמים, קיבלנו את ישוע לנצח נצחים. שיבואו ארוחות וגם גלים גבוהים, כי בוא
ישמח ליבנו כי בשם קודשו בטחנו כי בו ישמח ליבנו כי בשם קודשו בטחנו את האמת הזאת, דמו היקר, הוא שפר דמו
על הדם היקר שלך שנשפך עבורנו, אדון. על הקורבן שנצלב עבור רבים, אדון. עבור הכפרה שלנו, אבא, שיש לנו דרך דמך. תודה לך על המים החיים שאתה נותן לנו לשתות, אדון. על המים שאתה ממלא אותנו יום-יום, אדון. על המילוי הזה בך, אדון, יום-יום. תודה לך, ישוע. מודים לך על הקורבן שלך, אנחנו מודים לך על החופש שיש לנו בך דרך הקורבן הזה. אתה הוא לכל הכבוד, אדון, ולכל התפארת, אדון. אנחנו מעללים את שמך, אדון, בעיר הזאת, בבאר שבע, כאן, אדון. אנחנו מכריזים שאתה המלך, מלך ישראל ומלך העולם, מלך על כל האנושות הזאת, אדון. אתה המלך. תודה לך שהמלך מוכן לתת לנו מים חיים, והוא מהווה את עצמה שלנו. תודה לך, ישוע. בוא נשאיר את זה עוד הפעם. אדוני, אדוני אלך ישוע, זה מי שאתה, אדון. אדוני אלך ישוע. שבת שלום לכולם, בנחלת ישוע. אנחנו ממשיכים בסדרה שלנו בפרק 10 של ספר דניאל. אנחנו נעבור היום רק על פסוקים 1 על 12, בשבוע הבא אנחנו נמשיך בחצי השני. אז אני מאוד מקווה, אני מתרגש מהספר הזה, אני גם מקווה שגם אתם, זה משהו חשוב לכם, משהו מעניין לכם, משהו שאלוהים יפתח לכם את העיניים ואת האוזניות, כדי לדעת מה הוא רוצה שאנחנו נקבל מכל הנבואות שיש לנו בספר דניאל לימים שלנו. אז פרק 10, פרק י', הוא מוביל אותנו לפרק י' א', וגם כן כל הפרקים מי' עד י' ב', הם ביחד, זה מחובר ביחד מהדבר שדניאל קיבל שנגלה לו מפרק הזה בפרק י'. אז אנחנו רוצים לשים לב למה שכתוב כאן לנו, מה הרוח אומר לנו כאן, כדי שנבין יותר טוב מה יוצא מזה בפרקים הבאים. אז אנחנו רוצים לעבור על הפסוקים. אני לא אקרא כולם, אני רק אקריא שניים מהם, אבל אתם אני מבקש שתעקבו איתי בתנכים שלכם, וגם תלמדו את זה, תקראו את זה בבית, אחרי כן, לפני, שאנחנו ביחד לומדים את הספר, ואלוהים יכול לעשות איתנו ובינינו דבר חשוב לו. אז בפסוק אחד, דניאל כותב כאן, שבשנת שלישית של כורש, מלך פרס, נגלה לו דבר, וצבא גדול. אז מה שמעניין כאן, דניאל נותן לנו תאריכים ספציפיים, וזה נותן לנו אמון שבספר שלו זה רשום, היסטורי ומדויק. זה לא משהו, זה לא סיפורים, זה לא משהו מישהו אחר אחר כך כותב על מקרה, על אגדות, על סיפורים. דניאל היה כותב בתקופה שלו, בדור שלו, נתן לנו תאריכים שאפשר לבדוק, אפשר לחקור. זה דבר אמת. גם הוא קיבל הבנה לדבר שנגלה לו דרך מראה שניתנה לו. וכאן בעברית יש מילים, צבא גדול. בתרגומים, אני לא יודע למה, יש שוני באיך מתרגמים את זה. אפשר להבין שניהם, אבל בפשוט המילים צבא גדול, זה אומר צבא גדול, large army, למי שיודע אנגלית.
אז זה גם בהקשר של כל הפרק, גם בהקשר לכל הנבואות שהיו, ומה שגם יצא מזה בפרקים 11, או תוך גם כן 12. אז זה המראה הרביעית של דניאל, שהוא קיבל בספר, וזה האחרונה גם כן שהוא מקבל. פסוק 2, בימים ההם דניאל היה מתאבל 3 שבועים ימים. זה מעניין כאן, אותו מילה לשבועות שאנחנו אומרים היום, שבועים, 3 שבועים. בפרק 9, שדניאל דיבר על ה70 שבועים, מדברים על שבוע של שנים, כל שבוע 7 שנים. אבל פה כתוב מפורט, 3 שבועים ימים. זאת אומרת, 3 שבועות, 21 ימים. יכול להיות שדניאל היה מתאבל בתקופה הזו, כי פשוט היה מסע על הלב. העם שלו, היהודים, קיבלו אישור וחופש מקורש מלך פרס לחזור לארץ, לחזור ליהודה, לישראל, לבנות שוב הבית מקדש, לבנות שוב עיר ירושלים, עיר הקודש. ורובם לא עשו, לא רצו. אז יכול להיות שזה היה כבד על הלב של דניאל, וגם כן הוא שמע שהייתה שם בירושלים התנגדות חזקה מהאויבים שלא רצו לתת ליהודים לחזור לארץ וגם לבנות שוב הבית המקדש שלהם והעיר הקודש שאלוהים בחר להיות עיר הקודש שלו. אז פסוק 3. אז דניאל חסך מעצמו להיענות מהדברים הרגילים שהוא היה עושה. הוא אכל בשר בדרך כלל, הוא שתה יין בדרך כלל, הוא טיפח בגוף שלו בדרך כלל. אנחנו קוראים כאן, הוא לא עשה אף אחד מהדברים האלה בשלושה שבועות האלה. הוא חסך מעצמו להיענות, כי היה משהו כבד יותר על הלב מלאהוב עצמו, מלטפח בעצמו. הוא רצה לתת לאלוהים, הוא הקריב עצמו כקורבן חי לאלוהים על מה שהיה על הלב, גם על הלב של אלוהים. פסוק 4, דניאל היה עומד ליד הנהר הידקל ב-24 לחודש הראשון. זה רק כמה ימים אחרי חג הפסח וחג המצות בלוח העברית. החודש הראשון הוא אביב, הוא ניסן, ואז יש הפסח וחג המצות. אז כאן אנחנו רואים שדניאל היה מתאבל, כך אני מבין, זה הזמן שהוא התאבל, גם שכולל התקופה של חג הפסח. ככה היה כל כך קשה, כבד על הנפש שלו, שהוא גם היה מתאבל. פסח הזמן שהיהודים חוגגים את אדוני ושהוציא אותנו ממצרים, מעבדות במצרים, כדי להוביל אותנו אל תוך הארץ שהוא הבטיח לתת לעם יהודי כירושה לעולם. ורוב היהודים לא התעניינו בזה, לא התלהבו במה היה על הלב של אדוני. אז גם זה יכול להיות, אני חושב, קשה על ליבו של דניאל שבפסח, שחוגגים את היציאה ממצרים כדי לרשת הארץ, ארץ כנען, הם לא רצו לחזור לארץ. זה כאילו להגיד, הארץ לא כל כך חשוב לנו, אבל אלוהים כן ולדניאל כן. אז פסוקים 5 ו-6, אני כן אקריא השניים האלה. אז אתם תוכלו לראות את זה על המסך. בואו נקרא ביחד פסוקים 5 ו-6. וישא את עיני ואראה, והנה איש אחד לבוש בדים ומתניו חגורים בכתם ופז, וגביעתו כתרשיש, ופניו כמראה מרק, ועיניו כלפידי אש, וזרועותיו ומרגלותיו כעין נחושת כלל, וכל דבריו ככל המון. אז דניאל נשא את עיניו
למעלה ראה איש אלוהי, איש לא מן העולם הזה. התיאור כאן שקראנו זה דומה למה שיחזקאל הנביא ראה, שהוא כותב על זה בפרק אחד, ומה שיוחנן השליח ראה, שהוא כותב על זה בפרק הראשון בספר התגלות. שניהם ראו יהוה, ישוע, בכבודו. יחזקאל ראה אותו בכבודו שהיה לו לפני שהוא ירד ארצה לבוש בשר ודם, ויוחנן ראה אותו אחרי שהוא חזר לכבוד שהיה לו, אחרי שהוא מת וקם למתים ועלה שמימה. אז דניאל, בפסוק 7, אנחנו רואים שרק דניאל ראה מה היה המראה הזאת. היו לו איתו אנשים שליוו אותו, הם ידעו שמשהו קורה, הם ראו משהו, אבל לא הבחינו מה זה, והם היו בחרדה גדולה, הם ברחו, הם התחבאו. דניאל היה נשאר לבד. זה דומה למה שקרה לשאול, פולוס השליח, אבל לפני שהוא היה השליח, פולוס, שאול היה בדרך לדמשק, הוא גם ראה חזון מראה חזק. החברים שהיו איתו, הם ידעו משהו היה קורה פה, לא ידעו בדיוק מה, הם היו בפחד, אבל אלוהים נתן לדניאל ולשאול לראות ולהבחין את המראה, משהו ספציפי להם לדעת. אז פסוקים 8 ו-9. דניאל נשאר לבד אחרי החברים שהיו איתו ברחו. הוא היה מסתכל במראה הגדולה הזאת, והדם פשוט ירד מפניו. הוא כאיש נשחט, הוא פשוט היה כמו איש מת, מה שהוא היה רואה. הוא נראה גרוע, הוא ראה את האיש מדבר אליו, והוא נרדם ועם הפנים ארצה. אז דניאל ראה את האדון בכבודו, והוא היה כמו איש מת. זה גם קרה לאחרים שראו את אדוני בכבודו, הם היו כמו איש מת, והאדון תמיד אמר להם לקום. אז גם כאן, דניאל היה ממש מוטרד ופוחד, אבל אפילו שלא היה לו כוח בגופו, הוא נרדם שהוא שמע את הקול. אז לי זה אומר שהקול היה מרגיע, היה נעים לשמוע, לא באיום. אבל דניאל היה גמור במה שהוא היה רואה. אז פסוק 10, יד נגעה בדניאל, וזה הביא אותו לעמוד על כל ארבע. לא היה לו כוח פיזית או נפשית, רגשית, פסיכולוגית, לעמוד על רגליו. פסוק 11, לפעם שנייה דניאל שומע שהוא איש חמודות. הוא גם שמע זה שאנחנו קוראנו בפרק 9, איש חמודות. והאיש הזה אמר לו להבין את הדברים שהוא נשלח כדי לספר לדניאל, ושהוא יעמוד במקום שלו. כשדניאל שמע את זה, הוא כן עמד על רגליו, אבל רועד. דניאל בטח קיבל קצת רגיעה ונחמה שהוא שומע, אתה איש חמודות דניאל. אבל הוא לא יודע מה לצפות, הוא רואה איש אלוהי כאן, הוא שומע שהוא מדבר אליו, והאיש אומר לעמוד על רגליך. אז פסוק 12, האיש אמר לדניאל, אל תירא. ומהיום הראשון שדניאל התחיל להתפלל, שהוא השפיל עצמו כדי לבקש מאלוהים הבנות על כל מה שהוא היה שומע, הדברים שלו נשמעו על ידי אלוהים, והאיש נשלח לדניאל עם התגובה, עם התשובה.
אז האיש הזה רוצה שדניאל ירגיש בטוח, לא מפוחד, שהוא ירגיש, הוא בשלום לפני האיש הזה, ושלדעת תפילותיו נשמעו מהתחילה, לפני שלושה שבועות. התשובות שלו לתפילה שלו, להבנה כבר הייתה בדרך לבוא. אז לנו זה חשוב גם כן. אם יש לנו משהו מאלוהים, אם זה מסע, אם זה חלום, חזון, שאנחנו יודעים, מבחינים, זה באמת מאלוהים. אם שומעים לימוד או דבר שגם יודעים, זה יכול להיות או זה כן מאלוהים. ואנחנו רוצים לבוא לאלוהים בענווה, ברוח נכונה. הוא יענה לנו. אנחנו יודעים שדניאל היה איש אלוהים, הוא היה מחפש תמיד רצון האלוהים להבין מה שהוא היה מקבל. הוא שאל שאלות לדעת עוד יותר מה אלוהים רצה שהוא ידע. אז גם אנחנו נוכל ללמוד מזה. אלוהים האב אוהב אותנו. הוא מוכן לתת לנו תשובות לתפילותינו שאנחנו מתפללים לפי רצונו. והתשובה יכול להיות לא תבוא מיידית, כמו גם כאן, לקח שלוש שבועות. גם יכול להיות שלא תמיד התפילות שלנו ולא מקבלים תשובה. זה בגלל מלחמה רוחנית במקומות שמימיים, כמו שאנחנו נראה אחר כך שבדניאל זה כן היה המצב. ולא תמיד אלוהים ישלח לנו מלאך או איש אלוהי לתת לנו התשובה. ואנחנו פשוט רוצים כילדים לאבינו שבשמיים לדעת, הוא אוהב אותנו, כאשר אנחנו אוהבים את הבנו האהוב ישוע, הוא יהיה מוכן לענות לנו. אם אנחנו לא לומדים משהו אחר, כל הפרטים שאנחנו עברנו בספר דניאל, שתדעו את זה, אנחנו אהובים על ידי אלוהים, ואנחנו רוצים לקחת אליו תפילות, לדעת רצונו, להבין רצונו, כדי שנעשה רצונו. זה חשוב לנו אישית ולגוף המשיח כאחד. בואו נעמוד על הצור, על הסלע. ישוע אומר, אם אנחנו שומעים דבריו ועושה אותם, כאשר הסערה תבוא, אנחנו נעמוד. אז בואו ניקח זה לליבנו, בואו נלמד מדניאל מופת, איש תפילה, הוא מופת לנו, כאיש שהיה תלוי לגמרי על אלוהים. הוא הבין חייו שלו בידיים של אלוהים. אז גם כמה יותר אנחנו לדעת זה גם היום. למרות שיש לנו רוח הקודש ששוכן בנו, אנחנו תלויים, חייבים להיות תלויים לגמרי לפני אלוהים, להבין הוא זה שנותן לנו תשובות וגם שלום בנפשנו. אז בואו נסגור את זה היום פה, שבוע הבא אנחנו נמשיך ובואו נתפלל. אבא, תודה לך. תודה על דברך, דבר חי ופעיל ושוב עכשווי, זה לנו היום. תודה על הדוגמה של דניאל. תודה שאתה נותן לנו לדעת דברים היום, כי אתה פתחת את הספר דניאל בדור שלנו, שהם לא ידעו לפני. אבל אנחנו כן יכולים לדעת עוד יותר, ואנחנו בטוחים שאתה עוד תפתח את הספר, שאנחנו לומדים אותו, חוזרים אליו, כדי ללמוד עוד יותר ולהתפלל אליך, לבקש ממך הסברים ותשובות, הדרכה. אז תן לנו, אחד אותנו בדברך, אחד אותנו ברצון שלך, אחד אותנו באהבה שלך, כי אנחנו כן אוהבים אותך, אבינו, כי אתה אהבת אותנו ראשון, לשלוח בנך האהוב ישוע אלינו, לכפר החטאים שלנו, כדי שאנחנו נוכל לבוא אליך גם עכשיו, לבקש ממך חסד ורחמים בימים הבאים, במיוחד באחרית הימים, שאתה מנבר אלינו על כל מה שכן כתוב כאן, בשם ישוע המשיח, אמן. תודה רבה חאורד על המסר ועל הדבר אלוהים שחלקת איתנו, מה שאלוהים שם לך על הלב.
ואנחנו באמת רוצים לעודד אתכם לשבוע הקרוב, להיות מוכנים, להתפלל ולהתכונן שבוע הבא, כמו שאמרנו בתחילת האספה לסעודת האדון. אז באמת, בואו נברך אתכם, נשארך לכם לזמן נעלל ולשבוע הקרוב. אז יברכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויקונך, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. חסד האדון ישוע ואהבת האלוהים והתחברות ברוח הקודש עם כולכם ועם כולנו. אז באמת, שיהיה לכם שבוע מבורך, אוהבים אתכם וניפגש שבוע הבא. ישוע הכוח שלנו והצור שלנו והמצודה שלנו, שיהיה לכם המשך שבת שלום במשפחות שלכם בבתים, ואני מקווה שהאמת הזאת תמשיך ללוות אתכם במהלך השבוע בכל המצבים שאתם עוברים. אז שאלוהים מברך אתכם, אנחנו אוהבים אתכם, ושיהיה לכם שבת שלום.